שלום אישה יקרה, זאת רות פריש, רותם רם, ואנחנו ביחד רוצות להזמין אותך להצטרף אלינו ולעוד חבורת נשים לריטריט נשי אירוטי. בעצם זו סדרה של 3 מפגשים שכל אחד נכנס דרך דלת אחרת פנימה לחיבור יותר עמוק שיאפשר באמת את הסינכרון היותר מדויק בין הבפנים לחוץ. אנחנו נתחיל דרך מפתח האגן, דרך חיבור לגוף ולהתחבר למנוע הזה שיעזור לנו להניע אנרגיה. משם, ללב, להתחבר לרגש, להתחבר לרצון הלב העמוק שלנו ואיך אנחנו יכולים גם להביא לו הרבה יותר קשב ואומץ לנוע איתו. והשער האחרון, שער התודעה, נבין איזה סיפורים אנחנו מספרות לעצמנו ואיך אפשר לשנות את הסיפור. וכששלושת המרכזים האלה בעצם פתוחים ביחד, אגן, לב וראש, אנחנו יוצרות רטט חדש שאשכרה יכול לשנות את המציאות של החיים שלנו. כל הפרטים פה, בואי.